אוקיי, נתי, הגענו למנה הבאה שלנו, שהיא גם בשר. ברור. נכון? נכון. אי אפשר בלי בשר. נתי ובשר זה ביחד. בשביל שבת, לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש. אז יש לנו כאן אוסובוקו. ואוסובוקו גם מתאים לבישול ארוך או קצר? בישול ארוך. אוסובוקו זה בישול ארוך, זה בישול שמשולב בצר, עם העץ המח, שהיא נותנת טעמים לתוך הסיר ושומרת לנו על הססיות. זה עכשיו כאילו למנה איכותית כזו משובחת, נכון? אומרים לך, יש לי אוסובוקו, זה וואו. כן. למה? רק השם עצמו כבר לבד. עברת. אוסובוקו, אתה מבין? זה לא עכשיו... למה זה קיבל כזה ניחוח של הצלחה? לא, הוא נתח שהוא יוצא פשוט מאוד רך בטיפול הנכון איתו, והוא לא מתייבש. או, זאת השאלה, לא מתייבש. לא מתייבש. טוב, אז אנחנו נעשה אותו. אנחנו ניתן לשמן לרתוח ולסגור את הנתחים. מלח פלפל. ואני משתמשת במלח הימלאיה. האמת שיש אותו בכל מיני צבעים, בכל מיני טעמים. עכשיו אנחנו רואים שהשמן רתח. כן. אז אנחנו פשוט נניח את הנתחים לצריבה קצרה משני כיוונים. שיקבל צבע יפה. ובינתיים עדן, אנחנו נשים בפנים בטטה. אוקיי. פטריות ובצל. קוביות גסות. למה? כי זה בישול ארוך, ואנחנו לא רוצים שהכל יתפרק לנו. אם נחתוך את זה דק מדי, קטן מדי, בסוף לא יישאר ממנו כלום. בטטה, אנחנו נוריד את הקצה ונעשה פרוסות גסות. אנחנו נוציא אותו רגע מהסיר, ואנחנו נמשיך בשמן שסטיינו את האוסובוקו לתגן את הירקות. אנחנו ממש, הכל... לא מדויק, אפשר להכניס איזה ירקות שאנחנו אוהבים. לא חייב להתבסס, אנחנו בחרנו. לא תנח. לא, כן, לא תנח. ככה זה? מה שטוב בסיר הזה שהוא לא נשרט, כי הוא נשרוכי. נכון. אפשר לערבב עם מזלג. עכשיו אנחנו ניתן לזה לקבל עזבה יפה. בינתיים. תבלינים. תבלינים. עוד פעם, אנחנו נשים פה קצת כמות, קצת פפריקה, קצת זה, אבל זה מה שאוהבים, אפשר ללכת על טיבול בסיסי של מלח פלפל. אפשר לשים טיפה יותר כיוון מזרחי, כי אנחנו הולכים עם קוסקוס, ואנחנו אוהבים מטובל על הקוסקוס. שמת כמון, שמת פפריקה מתוקה, קצת צ'ילי. שמתי קציר חריף, נגיעה. עדן, תני לה עוד נגיעה שמן פה, בבקשה. שמן, כן, שמן, טיים, עדן, זה יהיה לנו פה זהוב. אוי, הקיריים, זה אינדוקציה, זה אתה יכול לשלוט על החום, מידות חום מאוד מדויקות. מאוד בטיחותי. כן, ממש, גם אפשר להכין מלא דברים. אתה יודע שגם אפשר לבנות את זה איך שרוצים. הירקות שלנו מוזבים, מושחרים יפה. עכשיו נוסיף את הבקר אחרי שהכל קיבל את הצבע. וניתן לזה עוד ערבוב כזה, שהירקות והבקר נאחד אותם. נוסיף. אנחנו נוסיף יין ומים. יין ישמח לבב אנוש. בדיוק. זה חשוב. אז אנחנו נשלוט במידה לפי איך שאנחנו רוצים. כמה... את החוזק של היין. הבנת? יש כאלה שפחות אוהבים את הטעם הדומיננטי של היין, אז הם מועלים את זה במים, ויש כאלה ש... אני שמה רק יין. שמה רק יין, אז אנחנו נלך לפי מה שעדן ועודד אוהבים, נשים יין. וואו, ממש מכסה אותו, אה? כן. ממש, ועוד נגיעה של מים. כן, הנה. שיהיה לנו... אני מריח את הריח שהיה עד לפה. זה ריח שמריחים אותו או בחמישי בערב שחוזרים הבית הגבר, ואז יודעים שיש הכנות לשבת, או בשישי. ונסגור, ועכשיו צריך סבלנות. סבלנות יש לנו. סבלנות זה סבל, יש לי סבל. אז אולי בזמן נעשה קוסקוס, נעשה קוסקוס. אוקיי. יאללה. אז אנחנו כמובן בררנו את הקוסקוס, משפחתו. הנה, הוספנו את המים החמים. נוסיף על זה קצת שמן זית. שמתי לב שכל מה שאני מבשל את זה עם שמן זית, גם כשהיא עושה עוגה. ברור, אין פה שמן זית. קצת מלח. אבל הקוסקוס זה ממש כמה דקות והוא מוכן. הבשר שלנו גם כבר מוכן, נכון? הבשר שלנו כבר כן, כמה שעות טובות. נעשה את זה... ומה שטוב בבשר הזה, כמו המתכון הקודם, של הכתף תלה, זה שאפשר לשים את זה על הפלטה והוא לא מתייבש. זה יכול להיות גם שבת בערב וגם שבת בבוקר. אנחנו נראה עכשיו עד כמה הוא רך. אתם רואים, הוא מתפרק. וואו. הבנתם? אז הבשר מוכן. אם אנחנו אוהבים יותר מצומצם, נשאיר אותו על הפלטה. ואם לא, אפשר להוציא ככה. אז הנה, תשימי לנו את קוסקוס. אנחנו נפרק פה בשר. ככה.
הופה. וואו. וואי, וואי. ונשים קצת מהירקות והפטריות וכל הבצל שקצצנו בהספיד. שבת כזאת לא הייתה. ומי שאוהב את העצם... מה זה? זה מריבות. היינו רבים על זה שהיו לו מולדת היה מקבל. ברור. היום ברוך השם יש הכל בשפע. נכון, אני כבר שמה איזה 8, כאילו, ככה, לתוך זה. בבקשה, שבת שלום. איזה שבת, איזה תיאבון, איזה בתיאבון יהיה פה.